אילה אלרועי תרחיב בעניין הזה בשמונה. יש עוד חדשות, ערב טוב אלון. ערב טוב עמי. ראש הממשלה שב ומדבר היום בישיבת הממשלה על האיום הסורי וגם על האיום האיראני. בוא נשמע קטע קצר. צריך גם להסתכל סביבנו, גם מה שקורה באיראן וגרורותיה, מה שקורה בזירות אחרות, בנשק קטלני שנמצא בסוריה, שמתבקעת והולכת. המזרח התיכון אינו מחכה לתוצאות הבחירות, והוא לא מפסיק בזמן הרכבת הממשלה. אלון, עד כמה האיום הזה מיידי, עכשווי? תשמעי, אנחנו די מנויים בכמה שאנחנו יכולים לפרט על מה קורה לפחות בצד הישראלי בהקשר הזה, אבל באמת שווה להקשיב לדברים שאמר היום סילבן שלום, חבר הקבינט הביטחוני, שדיבר על כך שבישראל יש דאגה גדולה מכך שמאגרי הנשק הכימי העצומים שיש בסוריה יזלגו או לידי ארגונים קיצוניים שמורדים היום באסד, או יועברו מידי אסד מרצון לידי החיזבאללה. השר שלום דיבר על כך שהקהילה הבינלאומית כולה מוטרדת מזה. אני לא בטוח שיש כל כך הרבה קשב היום בקהילה הבינלאומית למה שקורה בסוריה, אבל שימי לב גם לאיזשהו דיאלוג פומבי שמתפתח פה, כאשר בסוף השבוע איראן מאיימת שמי שיתקוף בסוריה, היא תתקוף אותו, והנה היום בוחר ראש הממשלה בפתיחת ישיבת הממשלה להתייחס לנושא הזה, כך שבהחלט ישראל עוקבת מאוד מקרוב אחרי מה שקורה בסוריה. מילה גם על כיפת ברזל. כן, זהו, עם קשר, בלי קשר, שתי סוללות כיפת ברזל פרוסות היום בצפון הארץ. בצהל אומרים שזה חלק מפריסת האימונים הרגילה, אבל ללא ספק התחושה הכללית היא שיש איזושהי מתיחות באוויר, כן. כאשר העיניים של ישראל פקוחות לצפון. אוקיי, תודה רבה אלון. ושלום נדב פרי.